המשפחה, כל ילד יש לו את התפקיד שלו. כאילו זה הילד הטוב, זה הילד הנחמד, זה הילד הזה. לפעמים יש את הילד, כמו שנקרא, הכבשה השחורה. זאת אומרת, הילד שתמיד עושה בעיות. זה מצוי מאוד בילדים שכאילו הם צריכים למצוא את המקום שלהם. הילד אחרי ילד בכור. הרבה פעמים, אז הבכור יש לו את המעמד שלו מכוח היותו בכור, והשני אין לו כל כך מעמד. או ילד, כמו קוראים לזה היום, ילד סנדוויץ', ילד שנמצא בין שתי אחים מוצלחים. כן, אז הוא גם צריך להתבטא בצורה כלשהי. אז פה זה אחד הדברים המעניינים בנפש האדם. אנחנו חושבים, אוקיי, אתה רוצה להתבלט, אז תהיה עוד יותר טוב. אבל זה לא ככה. כי כשילד מרגיש שהוא לא יכול להתמודד, בגלל שהוא לא כישרוני כמו אחים שלו, אין לו את המעמד שלהם, וכו' וכו', אז המקום שהוא מוצא, התשומת לב שהוא מוציא, הרבה פעמים זה תשומת לב שלילית. עכשיו, פה מאוד מאוד חשוב ההבנה. כי אם המטרה שלו היא תשומת לב שלילית, שום דבר לא יעזור. כי אם תיתן לו עונש, לדוגמה, אז נכון, הוא לא אוהב אנשים, אבל הוא עוד יותר לא אוהב להיות בצד, להיות מכוסה. אם הוא לא מתנהג רע, הוא לא קיים בכלל. לא רואים אותו, לא מסתכלים עליו, לא מדברים עליו. הדרך היחידה שלו זה להיות רע. וזה דבר מופלא, לפעמים זה אפילו עובר. נאמר שהילד אחד שהיה ילד תמיד במעמד טוב, ואז מטפלים בילד אחר, ופתאום הילד הזה נהיה קצת ילד כאילו רע, כי הוא רוצה לחזור למעמד שלו בתור מישהו מיוחד, מי שמתייחסים אליו. עכשיו פה כמעט לא יעזור אנשים, אתה לא תעזור אנשים מאוד קשים, שהם לא בריאים לנפש, אז מה הבן אדם מפסיד? אני יודע, הוא לא הולך לאירוע עם האחים שלו. אוקיי, אבל יש לו את המעמד שלו, מעמד זה דבר מאוד מאוד חשוב. הדרך זה שאתה חייב להרגיל אותו לקבל תשומת לב בצורה חיובית. דוגמה, אבל זה כמו כל שאלה, זה מורכב, תלוי מהילד, אבל אני בכל זאת לא רוצה לקחת דוגמה. נאמר שיש שתי ילדים מאוד מוצלחים בלימודים. נאמר הראשון והשלישי. השני הוא לא כל כך מוצלח בלימודים, אולי אפילו אובייקטיבית, אולי אפילו בגלל שהוא באמת לא מוכשר, נאמר. אבל הוא מאוד מאוד טוב בלעזור בבית. מאוד טוב בלעזור, לסדר שולחן, להוריד שולחן. אז הרבה פעמים מורים חושבים, מה, אני אשבח אותו על לסדר שולחן? מה, זה לא כזה מעלה עצומה שבן אדם יודע לסדר שולחן? אבל זה טעות גמורה. אתה צריך להוציא בן אדם מהסיבוך הזה, מהמעגל הזה, שאין לו שום צורה להוכיח את עצמו אם הוא לא מתנהג רע. אם אתה נותן לו מקום על ידי התנהגות טובה, גם לא הכי טובה, גם אם אתה רוצה שהוא יוכיח את עצמו על ידי שהוא לומד, בסדר. אבל אתה נותן לו מקום, יש לו מקום בבית, הוא הילד שכל פעם שצריכים לעשות סעודת שבת או משהו, הוא יודע לארגן הכי טוב, הוא יודע לתכנן, אז יש לו מקום. נכון שזה לא מקום כמו אדם אמר שלומד או משהו כזה, שמביא ציונים טובים במקומות מסוימים, אבל יש לו מקום. אחרי זה אפשר להשתמש בזה לקדם אותו בעוד דברים. זאת אומרת, אם לדוגמה בן אדם לא מאמין בלימודים, אבל הוא מתחיל לחוש איזה תחושה של ערך עצמי, ואתה יודע ש... בוא ניקח ילדים קטנים ממש, כן? אתה יודע שבהרבה מקצועות הוא לא מוצלח, אבל יש משהו שהוא מוצלח. אני לא יודע איך זה הולך בחדר, בבתי ספר, אבל לדוגמה, אני יודע מה, בגיל קטן הוא יודע לצייר טוב, הוא יודע לבנות דברים טוב, דברים כאלה. עצם זה שהוא רואה שיש מקום, גם בבית ספר או בחדר, שיש לו את המקום הזה, זה מספיק בשביל שהוא יתחיל להבין שהוא יכול גם בבית ספר להצליח.